אז מה אתם אומרים? הכל טוב? יש לכם את התוצאות שאתם רוצים? המסר הזה הוא לבעלי עסקים, רק בעלי עסקים, שרוצים, שרוצים יותר. האם באמת בינינו, עם יד על הלב, כל מה שאתם רוצים יש לכם? הכמות של הכסף, כמות הלקוחות, הסיפוק, תחושת ההגשמה, השירות, התוצאות של הפרסום, של השיווק, האם הכל עובד כמו שעון? אני יודעת שלא. לרובם לא. אני כן יודעת שהרבה מאוד פשוט מוחקים את הרצון. כאילו מתייאשים. לא אומרים, לא, אם הפעולות הזאת היא לא הצלחתי, אז לא. ואני אומרת, אפשר אחרת. אפשר לשפר את כל הפעילויות שבוצעו עד עכשיו, ולהתקדם גם לפעילויות הבאות. בתנאי שיש מיקוד, פוקוס והתמקצעות ללא הפסקה. גם בשיווק, גם בהבנה, גם בפיתוח עסקי, גם במחירות, גם בראייה המרחבית, וגם ברצון, וגם בחיזוק המיינדסט. אני מזמינה אתכם למפגש שהוא סדנה איתי, חילקתי את זה ליומיים, 3 שעות בכל יום, פשוט לשבת ולעשות עבודה. יש חוברת ולמלא את הפרטים שבחוברת על פי הנחיה שלי, מה שאני מלמדת ואיך שאני יודעת להעביר. בכל זאת, ברוך השם, ברקורד שלי יש מיליונים שנוצרו בעקבות הפעילויות שיזמתי, עשיתי ופיתחתי, מעט השם, אני רק שליחה. בחרתי לעשות את זה בגלל התקופה, בגלל המצב, בגלל שאנשים לא בטוחה שאת חודש מאי יסגרו כמו שצריך, ואני יודעת שיש אכזבה ותסכול וייאוש וחוסר ביטחון ועוד ועוד דברים שאוכלים כל חלקה טובה בעסק. הזדמנות פז אחת ויחידה לעבוד איתי ברמה כזו, קבוצה קטנה של 15 אנשים, בזום, לא צריך לצאת מהבית. קל, פשוט, ענייני וממוקד, וגם כל אחד יקבל שיחה איתי של 30 דקות בנפרד, באופן אישי, על מנת שאני אסרטט לכם את מפת העסק שלכם הרלוונטית לחודש, חודשיים הקרובים. אז איפשהו כאן יש קישור, תסתכלו עליו, תלחצו עליו ותירשמו מיידי וקדימה. ביי.